נמצאת איתנו אורחת נפלאה, סגן אלוף במילואים שוש רבן. שלום וברכה. תודה רבה שבאת מהביטחוניסטים, עם עבר צבאי מאוד מאוד חשוב, מאוד מפואר, שיש לו הרבה מה לתרום גם בהסתכלות היום. אני רוצה לשאול אותך, ראש ממשלה שרואה מצב כזה, הוא לא אמור להיכנס לעומק הקורה ולהגיד, חברים, מהיום אין יותר אישור של משפטנים להפצצות. הכי פשוט בעולם. אתם המשפטנים, תשבו במשרדים שלכם, והחיילים יעשו את העבודה שלהם. אתם לא תשבו ותחליטו לי אם מפציצים או לא מפציצים. יש מוסר. מה, אני הולך קבוע לידי עם איזה רב או איזה משפטן, שיגיד לי מה לעשות בעסקה הזאת או מה לעשות בעסקה הזאת? אני חי את חיי, ואם מישהו חושב שעשיתי משהו לא בסדר, בבקשה, חס ושלום. אותו דבר כאן, יש לנו חיילים, יש לנו מפקדים, שיש להם חוקים, הם יודעים את החוקים, הם עושים את העבודה. למה צריך שמשפטן יחליט בזמן אמת אם להפציץ או לא להפציץ? ולמה ראש הממשלה לא מתערב? אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. קודם כל אתה צודק, זו שאלה טובה, אבל אני חושבת שגם ידיו של ראש הממשלה גבולות, על ידי היועצת המשפטית, יש לה תאומה בצבא, הפצ"רית, הן הולכות יד ביד, אני מניחה שהן גם שואבות הגיבוי זו מזו, גם היועצת המשפטית בכללים שלה, תראה במדענים. בוא, תראה במדענים במדינת ישראל בימים אלה, כשהצבא נלחם, כשחיילים נהרגים, כשיש לנו חטופים, בתנאי הלינה של הנוח'בות, במקומות שלהם, בתנאי הכלייה שלהם, באוכל שהם אוכלים, אם מספיק מזין או לא מזין. פירות, לא פירות. שופטי בג"ץ קמים נוכח דבריו של אב שכול. לאן הגענו? איפה? יש פה ליקוי מאורות. באמת, הטוב הוא רע והרע הוא טוב, אתה כבר לא יודע. זה למה הציבור כל כך בטנו מלאה, והתגובה ראינו בימים האחרונים בזה תימן. אני אומרת, באמת שיש פה ליקוי מאורות, אבל כן הייתי מצפה מראש הממשלה, הוא היה צריך לפטר את המטה הכללי הזה שהוביל את המלחמה, את ה-7 לאוקטובר ואחריו, והיה צריך למנות מפקדים אחרים, היה צריך לעצור, הוא ושר הביטחון כמובן, לא לשתף פעולה, אותם אלה שעוד ממנים לנו את הדור הבא של הצבא, של שירות הביטחון הכללי, דברים הזויים קוראים לנו מתחת לידינו, וקשה לי לדבר על כל זה, כי אנחנו ביום מאוד מאוד שמח, עם הרבה מאוד עוצמות, עם הרבה מאוד כוח של מדינת ישראל, צריך לתת לזה המון מקום. אבל כמו שהדברים נראים כעת, למעשה המלחמה הזאת מתארכת. עכשיו אני רואה את הילדים, זה הולך למילואים, או חוזר ממילואים, שני אלה במילואים, זה פשוט לא יאמן. עכשיו, אתה יודע, הוא בתואר בזה, הוא בתואר בזה, זה בחור פה, זה שם, והם חודשים על גבי חודשים בתוך הלחימה, ויאמר לזכותם, בלי עין הרע, שהם ישמור עליהם כולם, כל חיילי ישראל, רוח הלחימה שלהם היא עוצמתית, אבל הם ממש מוציאים תמיץ למען המדינה, זה נפלא, אבל מוציאים תמיץ, המלחמה הזאת הולכת להיות כל כך ארוכה, והפוליטיקאים דרך אגב, בלי להתבייש, אומרים, זה ייקח עוד שנה, זה ייקח עוד שנתיים, איפה אתם חיים? לא, תשמע, אני חושבת שיש פה שוב חלק, בלבול מושגים, שגם פה, מי שהוביל את זה, זה ראשי מערכת הביטחון. המלחמה הייתה אמורה להיות הרבה יותר קצרה. אנחנו צריכים להבדיל בין שלב המלחמה שהוא לתת את המכה האנושה ולחסל את מרבית התשתיות האנושיות ואחרות, במקרה הזה של החמאס ברצועת עזה, ואחרי כן לעבור לשלב שהוא מאוד ארוך, הוא שנים, וזה בסדר. מה אנחנו נקרא לו ביטחון שוטף? שליטה בעזה. אני חושבת שגם ממשל אזרחי חייב להיות שם, שליטה מוחלטת, גמישות מבצעית מלאה בממשל אזרחי שלנו. וזה תקופה ארוכה כמו שיש ביו"ש עד היום, שנים רבות. את הפרק צבאי, את הקטע של המלחמה היינו צריכים לסיים מזמן. את זה לא צפינו שיקרה. עכשיו, גם זה חלק מהניהול הכושל למעלה. למה לקחת את כל הכוחות? הסוסים האלה דהרו בשיא המהירות ובשיא המרץ. מה קרה בחודש ינואר שהסקת את כולם החוצה? הוצאת אותם, אנשים חזרו ללימודים, למקומות עבודה, אנשים זה, ופתאום תחזרו, אתה לא יכול. לא, חזור, ככה לא מתנהלים. ככה לא מתנהלת מלחמה, כך לא התנהלה שום מלחמה מלחמות ישראל. נכון שיש פה אירוע חריג, נכון שיש פה הרבה מאוד חטופים, אבל עדיין
לא הייתי מצפה שנהיה 10 חודשים. מזל שהחיילים בשטח והמפקדים בשטח הם צמאי ניצחון, הם מבינים את גודל השעה, כן. והם מבינים את השליחות הגדולה שהם מצויים בה, והם נחושים להביא לנו, לעם ישראל, את הניצחון. מזל שהם שם, שהם כאלה. זה המזל הגדול של כולנו. ממש, ברוך השם, ושישמור עליהם. אני רוצה רק לסיום, לפני שאנחנו נפרדים, שתשמעי את יוני בן מנחם, מצטרף אלינו, פרשן לענייני ערבים מגזין אפוק. שלום לך, יוני, מה שלומך? בסדר ידידי, מה שלומך? ברוך השם, הרעיון שלנו על המאמר של עופר וינטר חורך את הרשת. אנשים שואלים למה עופר וינטר לא מתראיין, אז חברים, הוא לא יכול עדיין להתראיין, הוא עדיין בצבא, הוא עדיין נחשב איש צבא. יוני, אתה שומע את הדברים של שוש רבן, אתה מסכים, ונדמה לי שאתה כבר אמרת את זה כמה פעמים, שהמכה המכרעת הייתה צריכה להיות הרבה יותר מהירה, ובעצם באמצע הלהט של הניצחון, מישהו פה, מה זה מישהו? ממשלת ישראל, עצרה את הצבא באיזשהו מקום. כן, אני שמעתי רק את הזנב של הדברים של המחורה שהמצאת אצלך באולפן. סגן אלוף במילואים שוש רבן. כן, אישה מופלאה. מלאה בלהט, אני עוקב. כן, היא גם מקצוענית. גם אישה מאוד מקצועית שמכירה היטב את הצבא, כן. מצוין. אני רק אוכל לחזור בקצרה על דברים שאני אמרתי לך כבר ברעיונות קודמים. יש פה כמה בעיות. הבעיה הראשונה זה הניהול הכושל של המלחמה, על ידי הדרג הצבאי, כולל שר הביטחון. הדבר השני זה, אם ניכנס לפרטים, העובדה שפינו את התושבים בצפון, עשרות אלפי אזרחים ישראלים מהבתים שלהם. הדבר השלישי זה שצה"ל לא נכנס בימים הראשונים לרפיח, וכבש את ציר פילדלפי במעבר רפיח, והמחדל הגדול, המודיעיני והמבצעי שהמלחמה הזאת ברצועת עזה, שבגללו אנחנו עלולים לא לנצח, זה מחדל המנהרות, שזאת ההפתעה האסטרטגית של החמאס, ועד עכשיו צה"ל לא מצליח להשתלט על הדבר הזה. יש שם עוד מאות קילומטרים של מנהרות שבתוכם מסתתרים 15,000 מחבלים חמושים, ועכשיו הם מכניסים מחרטות לתוך המנהרות כדי לייצר רקטות ופיצצות מרגמה, ועדיין צה"ל לא מתעורר. צריך להכניס לשם דחוף 2 אוגדות של צה"ל ולהשתלט על הדבר הזה, על המנהרות האלה שעדיין לא נכבשו. זה ימוטט את החמאס. כן, שוש רבן, לפני שאנחנו מסיימים, האם ראש הממשלה יכול לפטר את הרמטכ"ל? ראש הממשלה יכול לפטר את הרמטכ"ל באמצעות שר הביטחון, אבל ודאי יכול והיה צריך. אנחנו מכירים את הרחוב הזוהם ומה שהוא עשה. בפיטורי גלנט. כן, אבל אני אומרת, מספיק להתרגש. כמו שהיה צריך לפטר את היועצת המשפטית, וגם אם זה יעלה לבג"ץ, אפשר לעשות פה הלוך ושוב, אפשר לעשות וצריך לעשות דברים. אי אפשר כל הזמן להגיד אי אפשר. ודאי. עכשיו בוא, ראש השב"כ כפוף ישירות לרמטכ"ל, מה ההבדל? תראה מה קורה. השב"כ, המחדל שלו הוא עצום, לא פחות מזה של הצבא. לחלוטין בלתי מובן, מה קרה באותו לילה. וגם שם מתנהלים כאילו כלום, עוד שמים תנאים והתניות, עוד מושכים אותנו באף לעסקת חטופים הזויה, ועוד גם בשב"כ מתבצעים מינויים הזויים, גם שם כבר ממנים מתחת לשולחן את כל הדור הבא של שירות הביטחון הכללי. ראש הממשלה היה ועדיין ועודנו צריך לפעול. כן, תודה רבה לך, סגן אלוף במילואים שוש רבן, תמיד כיף איתך. תודה לך, תשובות קולעות, חדות, חכמות, מחכימה אותנו. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.